לנהל חינם קסם, יש לי חבילה פעם פשוטה. הרי נבחר מספר מ-10 עד 20. בחרתי. תגיד לי 15. אנחנו סוגרים 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. עכשיו, כמה זה 5 ועוד 1? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. יש פה קלף. עכשיו, אני הבאתי מתחילת הכסף בפתק. תפתח אותו. רשום בפתק, אתה תבחר 4 ל... 10. אתה תבחר 4 ל-4. 10 יענו גדול. 10 יענו. טוב, אנחנו לממם את הכסף. תראו, יש לי פה חבילה, אנחנו סופרים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. עכשיו, בקלף התשיעי יש 10 יהלום אדום. אנחנו סוגרים את החבילה. אומרים למתעדל לבחור קלף מספר מ-10 עד 20. מוכן להגיד 13, לא משנה, זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. אנחנו אומרים כמה זה 3 ועוד 1? 4. 1, 2, 3, 4. בקלף הזה נשים פה. עכשיו אנחנו אומרים לו, אני הבאתי מתחילת הראש פתק, כשאתה תבחר 10 יהלום אדום. ו10 יהלום אדום. כל פעם אתה שם את הקלף במיקום התשיעי. עכשיו כל פעם שאיזה מספר הוא יבחר מ-10 עד 20, זה יצא הקלף הזה. תודה שצפיתם ביי. אוקיי, עכשיו נראה לכם כסף.